ערב טוב. נתחיל לומר כמה מילים על פרשת ויחי, פרשה האחרונה של ספר בראשית. יעקב אבינו נפטר ונותן הוראות אחרונות לילדים שלו. עכשיו, מה היה כבר לחשוב, מה הם ההוראות האחרונות של אבא, מה הוא רוצה להעביר לילדים שלו, איזה מסרים חשובים? אולי יש לו איזה חשבון בנק בשוויץ? זה לא ביחי. אולי יש לו איזה חשבון, מלא כסף. מה הוא כבר רוצה לומר להם ברגעים האחרונים? אבל האמת היא שיעקב מנצל את אותם הרגעים להעביר מסרים חשובים מאוד, דווקא על האופי של כל אחד ואחד מבניו, מהותו, כוחו המיוחד שיש לכל אחד מהם, לאיזה תכלית הוא בא לעולם, ואיזה כוחות מיוחדים יש לכל אחד ואחד מהם. אז אחת הסיבות שיעקב מחליט להדגיש את הנושא של המידות, דווקא לדבר על הנושא של המידות של כל אחד, מסיבה אחת פשוטה: לא כל אחד מנצל את הכוחות, הפוטנציאל האמיתי שיש לו. לכולנו יש כוח מיוחד, פוטנציאל, לא כל אחד מנצל אותו. אז הוא רוצה לכוון אותם ולהדגיש לכל אחד מהו הכוח המיוחד שלו, כי לכל אחד משהו מיוחד שאין לשני, ושכל אחד מסוגל לזה אם הוא רק ידע מה הכוח המיוחד הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, אפשר לומר שיעקב גם כן מזכיר להם: תדעו לכם שכל אדם בעולם הזה הוא מיוחד, בצלם אלוקים ברא אותו. אל תזלזלו באף אחד, וכפי שחזל אומרים לנו בפרקי אבות, כי אין לך אדם שאין לו שעה. יכול להיות איזה הומלס אחד זרוק וזה פינה בוול סטריט, אתם יודעים איפה זה וול סטריט דאונטאון? הרבה הומלסים שם. יום אחד יהיה ראש העיר, הכל יכול להיות. אז אל תזלזלו, לכל אחד יש כוח מיוחד, כל אדם הוא מיוחד באיזשהו דבר. דבר שלישי, דרך אגב, מדוע הוא צריך לומר להם את זה? כי אם זלזלו עלו ביוסף, והנה, שימו לב, זלזלתם בו, בחרתם אותו כאבד, והנה הגיע למה שהגיע. אז לא לזלזל באף אחד. נקודה שלישית, גם אם האדם יודע, הוא מכיר את עצמו ומה הכוח שלו, זה לא אומר שהוא יבצע, זה לא אומר שהוא יישם את כל מה שהוא שואף לעשות בחיים. מדוע לא? מה הקושי הגדול שמעכב באדם, מה מקשה עליו לבצע את כל מה שהוא רוצה, את כל השאיפות שלו? אז יש, אולי אתם זכו לכם, קטע בהיסטוריה שלנו שהיו נביאי הבעל בספר מלכים, ושם יש מפגש בין אליהו, נכון? והנביאים, נביאי הבעל, והוא עשה איתם מבחן: בואו תנסו, תצעקו כמה שאתם רוצים לכוח העליון שלכם, נראה מה, אם הוא מסוגל לעשות משהו. וכתוב שהם צעקו והתחננו מהבוקר עד הצהריים, ולא היה כלום. זכו לכם, לא? את המבחן ההוא. והוכיח להם שזה הכל שקר. אבל איך שהם עמלו, איך שהם תרחו, איך שהם ניסו בכל דרך להוכיח שיש איזה כוח בעבודה זרה, ולא הצליחו. בזה הם כן תרחו, בזה הם כן השקיעו הרבה מאמץ. אז למה זה שברוחניות, אם מדובר למשל בלקום בבוקר, ללכת לבית הכנסת לתפילה, או ללכת לשיעור תורה, מתעצלים? בדברים אחרים אנשים משקיעים הרבה כוחות. זה לעשות כסף, זה עסק רווחי, לא משנה. הרבה דברים שלא שייכים לקדושה ולרוחניות, אנשים כן מסוגלים להשקיע כוחות. ומשום מה, כל דבר שקשור למצוות, לרוחניות, קשה להם. אז התשובה הפשוטה זה היצערה. היצערה מפריע. כפי שנראה גם כן בפרק של היום בתניה וגם שבוע הבא, ישנם כל מיני הפרעות שמקשות, מכבידות על היהודי במיוחד, לבצע כל מה שקשור לעניינים רוחניים. ולכן זה דורש הרבה הרבה יותר מאמץ. אז מה יעקב אבינו עושה? שימו לב איך שבפרשה זאת, פרשת ויחי, מופיע המושג של השבעה. יעקב משביע את יוסף. יוסף משביע
את המשפחה שלו, את העם היהודי. תוציאו אותי מכאן. לא, כלומר, לאחר שאתם יבוא הזמן ואתם תצאו ממצרים, אל תשכחו אותי פה. אז הוא צריך להשביע אותם. יעקב משביע את יוסף. שמע, מה זה להשביע? גם אברהם השביע את אליעזר. משביע אותך, תעשה. כי לפעמים, בלי שבועה, בלי איזה כוח רוחני מלמעלה, שמחייב, אז האדם עלול להתעצל. האדם עלול לדחות את הדבר, גם אם הוא משוכנע שזה דבר טוב ודבר רצוי. אבל יש כל מיני דברים שיפריעו לו. אז צריך איזה כוח עליון, השבועה איזה כוח מלמעלה, נכון? שיחייב את האדם, תעשה ככה. ויעקב ידע שיוסף עלול להתקע בכל מיני בעיות ועיכובים. למה יוסף לא נכנס לדערת המכפלה? למה דווקא... זה רק בשביל לעבוד. לא, זה רק העבוד. רק לעבוד. זה רק לעבוד. אין שם הרבה מקום. כי יש שם את עשיו? אין שם עשיו. רק הגולגולת שלו נפלה לשם. התגלגלה לשם. אדם וחווה? ארבע זוגות. אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, ויעקב ולאה. צריך לשאול משהו כן. אחר. כן. כשיוסף נפטר, כן. למה לא החליטו כל העם פשוט לקחת את הגופה של יוסף ולעזוב את מצרים? השפע בארץ כבר כנראה חזר לקדמותו. למה הם פשוט נתקעו שם? שאלה טובה. הם כבר הבינו שהם נמצאים שם לאיזו תקופה מסוימת. הבינו מעצמם. והיה להם מסורת גם כן שיבוא גואל ובסוף יוציא אותם משם. חוץ מזה, כתוב שלאחר שיעקב אבינו נפטר, חשכו עיניהם של בני ישראל מהגלות. כלומר שהם כבר התאקלמו, התרגלו למקום, וכבר לא התחילו, לא חשבו יותר על החזרה לארץ ישראל. חוץ מזה שזו משימה גדולה מאוד, להחזיר עם שלם. ולאט לאט התחילו לשעבד בהם גם כן, להביד אותם, להסיק אותם, ואדם לאט לאט שוכח מעצמו, בשמה הוא בא לפה, לאן הוא צריך להגיע, יש לו מה לאכול. יש הרבה הרבה שלא עולים לארץ, כי התרגלו, גרים במקום שנקרא וינה. מה זה וינה? מה זה כבר מקום כזה? מה זה וינה, אוסטריה? לא אמרתי בכוונה, לא אמרתי לוס אנג'לס, ניו יורק, וינה. מקום כזה קטן, מקום נוח, נעים אולי, אבל מה יש להם שם? למה שלא יעלו לארץ? למה שלא ילכו לאנגליה? מה? התרגלו כבר, עשו שורשים, יש להם עסקים שם אולי אפילו כמה דורות. ותדעו לכם שזה מקום שמשם לא רק גורשו היהודים, לקחו אותם למחנות. אוסטריה זה היה המקום הראשון. גרמניה, כן, כן. אז מה יש ליהודי לעשות שם? אבל זה אירופה. אירופה היום... לא בכל מקום, אבל נוח להם, במיוחד אם כבר עשו שורשים מה זה לקום ולעבור למקום חדש, להתחיל מחדש, זה לא קל. ארץ גושן הייתה פוריה. ארץ גושן הייתה פוריה גם, כן, נכון. כן. כן. אז לכן, יעקב אבינו מדבר דווקא על המידות, על המידות של כל אחד ואחד, ואומר להם שזה דבר שצריך לעבוד על זה. לעבוד על זה קשה מאוד. למה? כי זה העיקר שבאדם, לא השכל שלו. ישנם הרבה הרבה פרופסורים חכמים, הרבה השכלה, השכלה גבוהה, אבל הם מגיעים הביתה, הם משתכרים. הם אפילו מרביצים לנשים שלהם. הם לא בני אדם, חיות אדם. אז, אבל יש להם שכל, המון שכל, כן, אבל זה אחד לא קשור לשני. זה לא מהותו של אדם, זה לא השכל, זה לא הידע שהוא צבר, זה המידות שלו. זה מה שעושה את האדם, זה המידות שלו. אז הוא מדגיש להם, כל אחד ואחד, מהם המידות הטובות, מהם המידות הלא טובות, איך לרסן אותם. אנחנו לא רואים את כל התיאור, אלא רק ראשי פרקים, מה שהוא אומר לכל אחד ואחד. יש סיפור מעניין, איך היה איזה בחור ישיבה שבא להיבחן, לסמיכה, להיות רב. ואתם יודעים, הבחינה לסמיכה היא בחינה קשה. נבחנים על חלקים גדולים של שולחן ערוך. אז הרב הזה ידע שהבחור הזה שבא להיבחן, כנראה מכיר, כנראה למד טוב, יודע. אז במקום להתחיל לשאול אותו כל מיני שאלות בשולחן ערוך, הוא שאל אותו את השאלה הבאה. תגיד לי, למדת את החלק החמישי של השולחן ערוך? החלק החמישי, אני רק ידוע לי על ארבע. יש אור החיים, אבן העזר, יורה דעה, חושב משפט. חלק חמישי?
צריך ללמוד גם את זה. הוא אומר, כן, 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 לא למדת? זה החלק החשוב ביותר. הוא אומר, איזה חלק זה? זה שם מדובר על איך להיות בן אדם. דרך ארץ. איך להיות בן אדם דרך ארץ. זה דבר ראשון. זה הדבר הכי חשוב. זה זין המנש, אומרים ביידיש. ידע, השכלה, הלכות, ייתכן ואתה יודע הכל בעל פה, בסדר, יפה מאוד. חשוב לדעת, חשוב לרב לדעת. אבל דבר ראשון, להיות בן אדם. הולך להיות רב, אתה הולך להיות מנהיג, צריך לדעת איך להסתדר עם כולם. וזה לא קל. אז הוא הדגיש לו את הדבר הזה, אל תשכח מזה. זה מה ש... כשאנחנו מדברים על מידות, על זה מדובר. איך להיות בן אדם. בסדר, אז יעקב אבינו מתאר כל אחד ואחד לפי כוחו. בסוף הוא מברך את כולם, וידגו לרוב בקרב הארץ. זכו לכם? וידגו לרוב בקרב הארץ. שיהיו כמו, שירבו כמו דגים. טוב, שיתרבו. אבל למה דגים? יש פירוש חשוב שאומר כך. הוא לא בירך אותם כחיות. למה לא חיות? כי חיה טהורה, כבש, עז, פרה, לא משנה. גם אם היא טהורה, יום אחד היא יכולה להיות טרפה. חור בריאות, בלב. היא גם יכולה להיות נבלה, כי השוחט לא עשה את העבודה כמו שצריך. אז הוא הפך את החיה הטהורה, את הבמה הטהורה, לנבלה. אז הוא אומר, אותו דבר עם בני אדם. ישנם בני אדם שפעם היו טובים, אבל התקלקלו. זה נבלה וזה טרפה. נכון? שמעתם? יש כאלה. נכון? האדם עלול להתקלקל. התחיל טוב. מה נעשה? הוא התקלקל. הוא בירך אותם, אני מברך אתכם, שתדגו לרוב בקרב ארץ כמו דגים שתמיד נשארים בטהרתם. דג לא יכול להיות נבלה או טרפה. דג תמיד נשאר טהור. הבנתם? זה רעיון. מדוע דווקא כדגים? הדגים תמיד נשאר טהור. תישארו טהורים. תזכרו את זה, אתם יהודים. אל תדמו למצרים, תזהרו מהטומאה במצרים, תישארו יהודים, תישארו טהורים. ברכה חשובה מאוד שכל אב והם רוצים, בוודאי, ומתפללים, נקווה, שיראו שהילדים שלהם באמת הולכים בעקבותם, וזה הנחת רוח אמיתי, השמחה והאושר, שיש לכל אבא ואמא, שרואים שהילדים באמת נשארו טהורים, לא התקלקלו חלילה וחס. כי לאחר שהם עוזבים את הבית, אין הרבה שליטה עליהם. נכון? ואנחנו כולנו רוצים צאצאים טובים. צריך הרבה הרבה להתפלל על זה. ולכן אנחנו גם כן מברכים את הילדים שלנו באותה ברכה שבירך יעקב אבינו את יוסף, את ילדיו. ישמחה אלוהים כאפריים וכמנשה. דווקא כמו השני הילדים האלה שנולדו בגולה, אבל נשארו נאמנים לאמונתם, למרות שהיו חשופים לכל הזוהמה, לכל התומה שיש במצרים. למה הוא שיקל את הדעים? סיכל. כן, כי הוא בא מצד אחד, הוא בא מצד השני. אז כדי לשים את היד ימין על אפרים, הוא היה צריך לעשות ככה. לא בנימין, מי היה הבכור? מנשה הוא הבכור. אז יוסף חשב שעליו ישים את היד ימין, אז הוא הביא אותו לצד ימין. אז הוא עשה ככה. אבל אמר לו, אני יודע גם... אני גם יודע, בטח. יעקב אבינו יודע בדיוק מה שהוא עושה. עצם העובדה שהוא עשה ככה, הוא כנראה... אפילו שהוא לא ראה. אפילו שהוא ראה, הוא ידע מה שהוא עושה בדיוק. היה לו אמרה. נכון, כן. בסדר, אנחנו נמשיך עם תניה. פרק כ"ז, פרק חשוב מאוד. עוד שאלה. כן. בסדר. אתה יכול להסביר מה השורש של ימי השובבים? כאילו, מאיפה זה בא, מאיפה זה... הם ימים מסוגלים, על פי הקבלה, ימים מסוגלים לתשובה. מה הבסיס כאילו? ויש שובבים, אתה יודע מה זה שובבים? שמות וערה בו בשלח יתרו משפטים. כן. אז הם ימי סגולה, ימים מסוגלים לתיקונים מסוימים ששייכים יותר לגברים. כן. דווקא בתקופה הזאת יש את הדגש הזה. אבל אני לא רוצה יותר מדי להרחיב, כי זה לא קשור לנושא שלנו. כן, כן, כי זה התחיל השבוע, נכון. טוב, אז בפרקים הקודמים דיברנו קצת על הדברים המונעים את עבודת השם, הדברים המקשים על עבודת השם. אחד מהם זה העצבות, שמקשה מאוד על היהודי להתקרב, להתחבר לעבודת השם. הוא הסביר לנו, בעל התניא הסביר לנו כל מיני דרכים איך אפשר להתגבר על העצבות הזאת, במיוחד
אם זה קשור לגשמיות או כתוצאה מעבירות שאדם עשה, שלפעמים הוא נכנס לכזה דיכאון או שהוא עצוב כתוצאה מהמעשים שהוא עשה, או דברים שחסרים לו, דברים של גשמיות. אז דיברנו על זה בפרקים הקודמים. בפרק הזה קו זין הוא יותר מדגיש את העצבות שבא כתוצאה מהרהורי עבירה ותאוות רעות. אדם יש לו כל מיני מחשבות, בגלל המחשבות והרצונות אז הוא נהיה עצוב, זה מפריע לו, בין אם זה באמצע עבודה, בין אם זה בלימודו. אז זה לא מדאגת, לא מדאגת אבונות, אלא מהרהורים ותאוות. אז מכיוון שזה מהרהורים ותאוות, אומר בלתן דבר חשוב מאוד, דבר נפלא. יש לו לשמוח, האדם הזה שבא לו כל מיני הרהורים ומחשבות לא טובות, צריך דווקא לשמוח. למרות שהן נופלות בליבו, כך אומר, למרות שזה בא, זה חודר לו ללב, למוח, הוא מצליח איכשהו להשיח את דעתו מהם. וברגע שהוא משיח את דעתו מהם, אם כך הוא עושה, אז הוא מקיים מצווה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. עכשיו, הפסוק הזה, אתם כולכם מכירים אותו, לא? הפסוק שנמצא בקריאת שמע, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, למי התכוונה התורה? לא לצדיקים שלמים, צדיקים גמורים, הם אין להם את הבעיה הזאת, הם לא חושבים על דברים לא טובים. ואין הכוונה פה לרשעים שרוצים את זה ומחפשים את זה. אז כל הפסוק הזה בעיקר מיועד לאנשים כמונו, בינונים, שרוצים באמת להיות טובים יותר, לעשות את הדבר הנכון, אבל עדיין נלחמים מדי פעם עם היצר הרע שמפריע לנו. אז לכן, מכיוון שהפסוק הזה עוסק עם בינונים, ולבינונים לפעמים יש כל מיני מחשבות כאלה, בין אם זה בהתר או לא, בין אם הוא התכוון לכך, בין אם זה לא התכוון לכך, אם זה בא לו סתם ככה, ברגע שהוא משיח את דעתו מהמחשבות הלא טובות, הוא מקיים את הלב הזה, הוא מקיים מה שכתוב בתורה, לא תטור אחרי לבבכם. כלומר, אני לא רוצה לחשוב על זה, אני משיח את דעתי מזה, ignore it. זה דבר גדול מאוד. וחז"ל מזכירים לנו בגמרא שאם אחד בא לו הזדמנות לעשות איזה עבירה, לא משנה איזה עבירה, והוא נמנע מעשות עבירה, הוא עצר את עצמו, מקבל מצווה, מקבל שכר, כאילו עשה מצווה. הוא ישב ולא עשה כלום, הוא רק עצר את עצמו מעשות עבירה. היה לו temptation, היה לו פיתוי, מישהו פיתה אותו במשהו, הוא היה יכול לעשות איזה עבירה, בין אם זה גניבה, בין אם זה משהו, לא משנה. הוא עצר את עצמו. על ידי זה שהוא עוצר את עצמו, הוא מקבל שכר כאילו הוא עשה מצווה ממש. אז אומר בלתניה, אז אדם כזה שנכנס לו, נכנסות לו מדי פעם כל מיני מחשבות לא טובות, צריך לסמוך. כי הנה, יש לו פה הזדמנות לקיים מצווה. אז הוא צריך לסמוך על זה. אבל הוא מוסיף פה, אז מאיפה בא לו העצבות? העצבות, באופן חלקי לפחות, בא לו בגלל גסות הרוח, הוא אומר. הוא אומר, אם ננתח את העצבות הזאת שיש לו לאדם, למעשה יש פה גסות הרוח, כי תוכו ייתכן מאוד, והאדם הזה חושב את עצמו לצדיק, הוא היה רוצה לפחות. ובגלל השאיפות שלו, שזה לא כל כך מציאותי, או מעשי, להיות צדיק גמור, זה דורש המון עבודה, אז הוא נכנס כזה דיכאון. הנה, לא הגעת למה שאני אמור להגיע, אבל מי אמר שאתה אמור להגיע לזה? אתה אולי רחוק מזה. אז יש פה איזה גסות רוח שאדם לא, לפעמים לא מכיר את מקומו. זה מזכיר לי סיפור, היה איזה אחד שבא לרב והתלונן. הוא אומר, כבוד הרב, אני לא יודע מה לעשות, היצר הרע רודף אותי. והוא התחיל לבכות, מה לעשות? אומר לו הרב, נראה לי שאתה טועה, אתה לא בדרגה כזאת גבוהה שהיצר הרע רודף אותך, אני חושב שאתה רודף אותו. הבנתם פה את ההבדל? יש אנשים שרודפים את היצר הרע, ויש צדיקים שלפעמים היצר רודף אותם. כן, אבל אתה עוד לא הגעת למדרגה כזאת, אז הנה הוא חושב את עצמו לצדיק אולי, ולכן הוא נכנס או שוקע בעצבות, כי הוא לא הגיע לזה, הוא לא מכיר את מקומו. כי הוא יודע שלצדיק אמיתי לא היה נכנס, לעולם לא היה חודר הרהור כזה, הרהור של שטות כזאת.
אבל אם הוא היה מכיר את מקומו, והלוואי שהוא היה שואף באמת להיות רק בינוני ולא רשע כל ימה ואפילו שעה אחת, זה היה טוב יותר. אז הוא היה דואג פחות, הוא היה מבין שיש לו, עם מי יש לו עסק פה, יש לו מלחמה תמידית עם היצר הרע. זה לא צריך להפתיע אותו. אבל מכיוון שתוך תוכו יכול להיות שהוא חושב את עצמו לצדיק, אז לכן הוא עצוב. אבל, מזכיר לנו אבל התניא דבר חשוב מאוד, הבינוני צריך תמיד לזכור שזה העבודה שלו לכל החיים, לכבוש את היצר וההרהור. זה חלק גדול מהעבודה של כל אדם. כל אדם, זה לכבוש את היצר. אנחנו באנו לפה, לעולם הזה, ואנחנו חושבים הרבה פעמים שכל המלחמה שלנו זה מלחמת הישרדות, להתקיים, לגמור את החודש, אומרים בארץ, לאכול. לא נכון. זה בשביל שהגוף יוכל להתקיים, אז כתוב, נכון, שבזיעת אפיך תאכל לחם. צריך לעבוד, צריך לאכול, ושהגוף יתפקד טוב, צריך גם קצת התעמלות, לנוח, יש שינה, אדם לא יכול בלי שינה. אז אין ספק שהאדם, בגלל שהוא יש לו גוף פיזי, אז יש לו כל מיני צרכים פיזיים, אבל זה לא העיקר, בשביל זה לא באנו. נכון? אתם יודעים מה זה שפני ניסוי? מה, הקדוש ברוך הוא עושה מאיתנו שפנים כאלה? יש לו פה איזה מעבדה שהוא רוצה לנסות? לא. האדם נברא בצלם אלוקים, יש לו נשמה. הוא הביא אותו לפה לאיזה תפקיד. התפקיד שלו זה לא רק לעבוד. נכון שישנם חייתים, אינסטלטורים, חשמלאים. אבל זה באופן שטחי שהעולם הפיזי יתקיים. אז צריך מקצועות כאלה. צריך גם טפחים. נכון? ואדם מתחתן כמובן להביא ילדים לעולם. זה ההמשך. אבל זה לא העיקר, זה לא התכלית. חלק גדול מהתכלית, ושעליו הוא מקבל שכר לעולם הבא, זה שהוא עובד על המידות שלו, זה שהוא כובש את יצרו. ולכל אחד יש יצר הרע משלו. זה לא אותו, לא לכולם יש אותו יצר הרע. אבל צדיק שכבר התגבר על יצרו, וכבר השקיע הרבה הרבה כוחות לשפר את מידותיו, אין לו את המלחמה הזאת באופן תמידית. הוא לא צריך להילחם כל הזמן. בינוני, זאת המלחמה שלו, אבל הוא צריך לשמוח ברגע שהוא נלחם, ברגע שהוא מסיח את דעתו, כי הוא מקבל שכר על זה, הצדיק לא מקבל שכר על זה. זה מה שהוא צריך לעשות לבינוני, פשוט לדחות אותו. כפי שאנחנו כבר ראינו בפרק י' ב', לבינוני אין שליטה מה בא לו במוח, לא תמיד יש לו שליטה, אלא אם כן הוא חושף את עצמו לכל מיני סרטים, והוא קורא את כל מיני תכנים לא טובים בספרים וכדומה. אין לו הרבה שליטה מה שבא לו, כי יש לו יצר הרע תמיד. אבל איפה כן יש לו שליטה? אם הוא דוחה את זה או אם הוא מקבל את זה. אני דיברתי על זה, יש הרצאה חשובה מאוד באינטרנט, היא נקראת Forbidden Fruits. את הגרסה בעברית עוד לא העליתי, זאת השם בקרוב. זה על כל אלה שיש להם נטיות מין לא נורמליים, נקרא לזה. הם אנשים נורמליים, אנשים טובים, אבל יש להם כל מיני נטיות, כל מיני אובססיות, כל מיני דברים לא כל כך, לא הכי בריאים. כן, כל מיני. אבל בעיקר הדגש באותה הרצאה זה היה הומוסקסואליות. ושם דיברתי על כל מיני דרכים איך להתמודד את זה, מה בדיוק זה, מאיפה זה בא, למה זה ככה. ואני ככה, מי ששואל אותי על זה, אני אומר, תשמע, עצם הנטייה היא לא אסורה וגם לא פסולה. מה כן אסור ומה לא טוב? להוציא לפועל את המחשבה הלא טובה ולא בריאה. אבל המחשבה עצמה, הנטייה, יכול להיות שתהיה לו לאדם, זה יכול להיות שזה יבוא לו. גם אתם יודעים ששמעתי שגם בבתי סוהר, שהגברים נמצאים שם המון הרבה זמן, הרבה זמן, אז הם מפתחים כל מיני נטיות שלא היה להם את זה מקודם. האדם, בגלל שהוא קלו בכל מיני מצבים, אז ייתכן מאוד, וכל מיני מחשבות לפחות נכנסות לו. אז לכן, אין לבינוני שליטה מלאה מה שבא לו. איפה כן יש לו שליטה? אם זה בא לידי ביטוי במחשבה, בדיבור ובמעשה. אסור לו לתת לזה ביטוי. זה הכל. זה התפקיד שלו. אז זה, בזה יש לו בחירה חופשית. האם הוא מקבל את זה, או האם הוא דוחה את זה. אבל אם זה בא לו, אין לו שליטה בזה.
עכשיו, מה הוא עושה? מה הוא עושה באמת? מה הוא כבר מצליח לעשות ברגע שהוא דוחה? אז אמרנו שהוא מקיים מצווה, ויש עוד דבר יותר חשוב, אני אומר שזה יותר חשוב אפילו מהמצווה עצמה, שאנשים לא שמים לב. מי שמתגבר על יצרו, אפילו לרגע, אפילו לאיזה זמן קצר, הוא התאפק. התאפק. זה עושה רושם גדול מאוד בשמיים, מהרבה בחינות. דבר ראשון, על פי הקבלה, כל פעם שהיהודי, האדם אפילו, עוצר את עצמו מעשות עבירה, אז הוא מחליש או מקופף את הסתרה האחרה, פה למטה. יש עלו מלחמה תמידית בין הקדושה לתומה, בין הצד של הקדושה והסתרה האחרה, הצד השני. מלחמה שהשם ברא ככה. אז אם הסתרה האחרה גוברת בעולם, אז יש הרבה רוע בעולם, הרבה מלחמות בעולם. כפי שאנחנו רואים היום, מה זה מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה? זה הרע שהשתולל. אתם יודעים כמה אנשים נרצחו במלחמת העולם השנייה? נרצחו, נהרגו. 50 מיליון אומרים. 50 מיליון. ועכשיו בסוריה 500,000 סורים. על ידי העם עצמו. כן? רוע, רוע. זה כוח של הסתרה האחרה, לא מצד הקדושה, שמעריכה את החיים וכדומה. אז ברגע שיהודי מקיים מצווה, או ברגע שהוא מרסן את האבות, את אבותיו, הוא מקופף את הסתרה האחרה, הוא מחליש אותה. וברגע שהוא מחליש אותה פה למטה, הקבלה מסבירה שברגע שישנה התערותה לטאטה, יש התערותה דלעילה. ברגע שיש פה התעוררות למטה, מלחמה, שאנחנו נאבקים, שהטוב רוצה להתגבר על הרע, האור על החושך, אז זה גם כן מחליש למעלה, בשורש, במקור של הרע. זה מחליש אותו, זה מוריד אותו. לא רואים את זה, אבל ככה זה קורה, ולמעשה ככה זה קורה. ולכן, כאז, כשהיא מתכופפת למעלה, זה עושה רושם חשוב מאוד. והזוהר מאוד מפליג, מאוד מדבר על הנחת רוח שיש לפני השם כשזה קורה. כשהסתרה אחרה מתכופף למטה, שהיא נחלשת, וזה גורם נחת רוח. זה שמחה גדולה למעלה. אספר לכם סיפור שהיה בארץ, ותבינו את הכוח של זה. מה זה לכופף את הסתרה האחרה? מה זה יכול לעשות? אני לא יודע באיזה שנה זה קרה, אבל בסביבות ה-1980 נגיד. אתם זוכרים את התקופה שהיו פצצות בארץ באוטובוסים? כן, בטח. לא, אני לא מדבר על אינתיפאדה. אני מדבר הרבה הרבה לפני כן. הרבה לפני כן. שנת 90. סוף שנת ה-70. סוף שנות ה-70 והתחלת ה-80, אמצע ה-80. אז אני זוכר, אני הייתי אז בארץ, מה? מה, אוטובוסים? אוטובוסים, כן. בזו של הצפה. כן, היו גם כן אחר כך, אבל כשזה התחיל, זה התחיל אז. אוטובוסים נעצרו יותר. אז היה מקרה פעם, איזה יהודי עלה לאוטובוס, והוא רואה אישה לא צנועה, מלובשת בלבוש לא צנוע. אז סגר את העיניים, סגר לא להסתכל עליה, והמשיך הלאה, נכנס, המשיך לסוף. נכנס, אז הוא ממשיך ללכת, הוא רואה עוד בחורה לא צנועה, והוא שוב לא שם עין, לא מסתכל, ומתיישב לו במושב האחורי. ונרדם באמצע הנסיעה. נרדם, אז הוא מתחיל לחלום. הוא חולם שמישהו אומר לו בחלון, תקום מהר, תגיד לנהג, יש פצצה מתחת למושב שלך, המושב האחורי, יש מטען. אז הוא מתעורר לרגע, חלום, סתם חלום, אז הוא המשיך לישון, שוב נרדם. פעם שנייה, מישהו אומר לו בחלון, קום מהר, לך תגיד לנהג, יש פה איזה מטען מתחת למושב שלך. אז הפעם הוא ככה הסתכל, והוא ראה באמת חוטים מתוך איזה שקית. כל מיני חוטים, אז הוא מיד רץ לנהג, והנהג כמובן עשה מה שהוא יודע לעשות, זה לפתוח את כל הדלתות ולהגיד לכולם לצאת. ברוך השם הזמן, עד שהגיע חבלן ונטרל את המטען, באמת היה מטען אמיתי. טוב, וזה לא נגמר הסיפור. לאחר כמה שבועות, אני לא יודע אם זה היה שבועיים, שלושה, חודש, היהודי הזה הלך לבקר את הבבא סאלי. יכול להיות לקבל ברכה, לא יודע בשביל מה הוא הלך. אז הבבא סאלי היה לו רוח הקודש. ברגע שהיהודי הזה נכנס, עוד לא התחיל לדבר, אומר לו הבבא סאלי, אתה יודע למה חלמת פעמיים עם ההוא שבא ואמר לך שיש פה פצצה? אתה יודע למה? ההוא כמובן הופתע, אבל זה הבבא סאלי. כי פעמיים סגרת את העיניים.
פעמיים סגרת עיניים לא להסתכל על האישה הלא צנועה, ולכן זכית שבזכותך יבואו ויגיד לך פעמיים להציל את כל האוטובוס הזה. אתה זכית להציל את האוטובוס הזה בגלל הפעמיים שלא הסתכלת. יכלת להסתכל, לא סגרת, לא שמת לב. זהו, בכוונה, זאת אומרת, סגרת את העיניים, לא הסתכל על, על הבחורה לא צנועה. כן? מצווה גדולה הוא עשה, זכות גדולה הייתה לו להציל את כל האוטובוס. אבל אמרת שהוא מקבל את המצווה הזאת למעלה. בוודאי. זה חוץ מהשכר שמחכה לו בעולם האמת, נכון? כן. אבל שימו לב מה שקרה פה. הוא החליש את הסתרה האחרה. הוא גרם לנחת רוח גדול מאוד בשמיים. זכות גדולה מאוד. ולכן הוא היה השליח פה להציל את האוטובוס. כן. לכן הוא מביא פה את הפסוק, אם תגביע כנשר, גם אם הסתרה האחרה מתגברת ועולה כנשר בשמיים, משם הקדוש ברוך הוא מוריד אותה. כלומר, על ידי המעשים הטובים של היהודי, הוא מסוגל לכופף אותה, להפיל אותה מלמעלה, לא רק למטה, אלא גם מלמעלה. למה זה כל כך חשוב? כי מובא בקבלה, כי על ידי זה שאנחנו נלחמים בסתרה האחרה, ככה מתגדל כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יותר מכל שבח אחר, יותר מכל דבר אחר, ברגע שאנחנו מחלישים את הסתרה האחרה. כי עכשיו, שימו לב, בעולם הזה יש הרבה שלא מאמינים שיש בורא עולם. אז זה כזה חילול השם, חילול כבודו של השם. כאילו, לא כולם מאמינים שהוא נמצא וקיים. אז ברגע שהאור מתגבר על החושך, וכולם רואים ניסים גלויים, וכולם רואים שהטוב מתחזק, זה מגדיל את הכבוד של השם. וזה זה תלוי. היום יש הרבה חושך בעולם. לא רואים, הדברים כל כך נסתרים ונעלמים מאיתנו. כי יש הרבה חושך בעולם. ועוד מעט, כשהמשיח יבוא, יהיה יתגדל ויתקדש שמר הבא. כולם יראו, זה יהיה ברור. הרגע זה לא ברור. אז לכן, יש לנו פה מלחמה תמידית, ומלחמה קשה מאוד, באופן קבוע, יום-יום, עם היצר הרע, עם הסתרה אחרה. וככל שאנחנו מחלישים אותה, כל פעם שמנצחים, זה עושה רושם חשוב מאוד בשמיים. ממשיך בעל התניא לומר, לכן אדם כזה שנכנס לו כל מיני מחשבות לא טובות, הוא בינוני, הוא לא חיפש את זה. צריך לשמוח, לא להיות אדיש לזה. כי להיות אדיש זה גם לא טוב. כי אדם אומר, זה סתם מחשבה, לא, זה לא טוב. אתה צריך להשיח דעתך ממנו. המחשבה הזאת היא לא טובה, היא לא בריאה. אבל אל תהיה עצוב מכך. יש לך פה ניסיון, יש לך פה הזדמנות, פז, לקיים מצווה. ואתה יודע שאת המצווה הזאת, אתה יכול לקיים ולא הצדיק? הצדיק לא מקיים את המצווה הזאת כי אין לו את המלחמה הזאת. לך יש את המלחמה הזאת. הצדיק נמצא בדרגה בכלל שאין לו את המחשבות האלה, הרעות. אבל אמרת שלפעמים כן הוא עומד לו. כל מיני דברים אחרים אולי, כן. אבל לא באופן קבוע לפחות. הנה, האדם הזה נלחם. הוא תשמח. יכול להיות שזה באת לעולם. אתה נלחם בזה ואתה מקבל שכר על זה. יכול להיות גם אם תלחם, הוא אומר, כל חייך, יכול להיות שזה באת לעולם. לכופף את הסתרה האחרה. באופן קבוע. יכול להיות שזה התפקיד שלך. אין לך מה להיות עצוב, רק תשמח. והוא מבאר שיכול להיות שזה הרמז שאיוב אומר לקדוש ברוך הוא, בראת הרשעים. אומר איוב, אין הכוונה שהוא ברא רשעים אמיתיים שאין להם בחירה חופשית, כי לכל אדם יש בחירה חופשית. אז מה הכוונה שאיוב אומר בראת הרשעים? שיש להם מחשבות כאלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא, אני מבין שבראת בני אדם שיש להם כאלה מחשבות לא טובות, כי אתה רוצה שהם יתגברו על המחשבות. זה יהיה העבודה שלנו, זה יהיה התפקיד שלהם. יגיע להם כמעשה הרשעים במחשבתם, והם ילחמו תמיד, איך הם ילחמו? להשיח את דעתם להקפיה לסתרה אחרה, כלומר לקופה את הסתרה. יכול להיות שזה יהיה התפקיד שלהם, רק זה, לא משהו אחר. ולא תמיד יוכלו לבטל אותם מכל וכל. כי לבטל את הסתרה האחרה מכל וכל, לבטל את כל המחשבות, זה עבודה שנעשית רק על ידי הצדיקים. והוא מסביר לנו ככה. יש שני מיני נחת רוח לשם. אחת, מביטול הסתרה האחרה לגמרי, שהצדיק קבע שתתרו עד כדי כך שאין לו שאיפה בכלל, אין לו תאווה בכלל לדברים כאלה, דברים רעים. והוא הופך את המר למתוק ואת החושך לאור. ככה הוא מזהר. זה תפקיד של צדיק. הוא ממש עושה מהפכה גדולה מאוד. ויש מעטים שעושים את זה. הנחת רוח, הסוג השני, זה כשמקופפים את הסתרה האחרה.
בעודה בתוקפה, ומוריד אותה מלמעלה, ועל ידי זה יש התערותא דלתתא, וזאת העבודה שנעשית על ידי הבינונים. אז הוא מביא רמז בפסוק שיצחק אמר לעשו, זכור לכם הפסוק שהוא אמר לו, ועשה לי מטעמים, תעשה, תכין לי מטעמים, זה בישול טוב, טעים, שאני אברך אותך. עכשיו מטעמים כתוב בלשון רבים, לא כתוב מטעם, כתוב תעשה לי מטעמים, כל מיני דברים, זה ברבים. אז הוא אומר, בזה, בפסוק הזה יש רמז על פי הקבלה שישנם שני מיני מטעמים, שני מיני נחת רוח לשם. כשהזוהר אומר שהפסוק הזה למעשה השכינה אומרת לבניה, כלל ישראל, עשו לי מטעמים. מה זה מטעמים? כמו שבמטעמים הגשמיים, החומריים, המאכלים, התבשלים, יש שני מיני מעדנים. יש את הערב, את המתוק, ויש את החמוץ ואת החריף. נכון? שני סוגים. הערב והמתוק יותר, ואחד שהוא יותר חריף וחמוץ. עכשיו, החריף והחמוץ לא בפני עצמם, מעצמם הם לא טעימים. רק אם יודעים איך לטבל אותם, את המינון, את הכמות, נכון? מה? הערבוב. כן, הערבוב. המידה הנכונה. המידה הנכונה, נכון? אז אפשר דרכם גם לעשות מטעמים, הוא אומר, להשיב את הנפש. ישנם דברים, מי שיודע, נכון? יודע לבשל טוב, יודע בדיוק את המידה, את הכמות, נכון? אז הוא יכול גם לקחת את התבלינים החריפים והקצת חמוצים אפילו, ולעשות מידה ולעשות מזה מעדן. אז אותו דבר הוא אומר עם עבודת הצדיקים. עבודת הצדיקים, הם לא צריכים להילחם עם הסתרה אחרה, מלחמה, הם לא צריכים את זה. רק להרבות אור וקדושה בעולם. הקידוש השם שלהם שהם עושים, בהתנהגות שלהם, בכוונות של התפילה, בלימוד שלהם, בתהרה שלהם, בכלל, במה שהם מדגישים, ההתבודדות שלהם, וכל התנהגותם, זה דבר שמוסיף אור וקדושה לעולם. זה התפקיד שלהם. יש להם נשמה מיוחדת, כמובן, כלים מיוחדים בשביל זה. ויש כאלה הבינונים, שהעיקר העבודה שלהם זה לעסוק או להכין תבשלים מדברים מרים, דברים לא כל כך טעימים. והם נלחמים עם הסתרה האחרה, ועל ידי המלחמות שלהם, הם גם כן מכינים מטעמים. כלומר, זה עושה מטעם מקדושה, מאור וקדושה, וזה עושה מטעם מזה שלקח את הדבר המר. מה זה אמר? המלחמה הזאת, שהוא נלחם עם היצר הרע ומקופף, נכון? ומסיח את דעתו ממחשבות לא טובות. והוא נלחם, באמת, יש כאלה שממש נלחמים. מסכנים, תארו לעצמם אחד שהיה מסומם. אתם יודעים של לצאת מזה, להיגמל מסמים ומשתייה, עבודה קשה מאוד, אבל זה אפשרי. איזה מלחמות מחכות לו? מודרג. תשאלו אחד כזה, נכון, זה קשה מאוד. שאתם יודעים שיש כאלה שתמיד שואלים אותי בשבת בצהריים, מתי שיוצאת שבת? מה אתה כל כך? אתה בבעיה, יש לך טיסה? לא, אני סיגריה. קשה לו, התאפק כל כך הרבה שעות, כל השבת לא עישן. זה רק סיגריה. אבל אפשר ללמוד מזה משהו. לא עד כדי כך, סיגריה. אז קשה. מי שהיה מעשן הרבה יודע מזה, כן. אז לכן אומר הקדוש ברוך הוא, כן, אבל אני רוצה את המטעמים האלה. וזה שאתה מתאפק, זה שאתה לא מבצע, אתם יודעים מה זה לעצור את עצמו מלכעוס? אחד שיש לו את הבעיה הזו, הוא כועס, אוהו, מתעצבן. אתם יודעים שכהנים יש להם פתיל קצר, שמעתם? וגם מקשנים. ואתם יודעים שגם מרוקאים יש להם פתיל קצר. אז תארו לעצמכם מרוקאי כהן. זהו, כל אחד עם המלחמות שלו. אבל זה מלחמה, זה מאבק, ואומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה בשבילך, אתה תקבל שכר רב על זה, על כל דבר שאתה תתאפק שהוא לא טוב, תתאפק ולא תבצע חלילה וחס, בין אם זה מחשבה או משהו אחר, אתה תסיח את דעתך ממנו, אתה עושה לי נחת רוח מזה. והוא אומר, זאת כוונת הפסוק, כל פועל השם למענהו וגם רשע ליום רעה. כל פועל השם למענהו, כל מה שקורה בעולם,
בתמונה הגדולה, זה למענהו. השם יש לו חשבון, הוא רוצה את זה ככה. זה מוביל לאיזשהו מקום. כמו את השחמט, נכון? יש את כל החלקים, נכון? שזזים. כן. אז מי מניע אותם? מקום מלמעלה. הקדוש ברוך הוא מכוון את הכל, מלמעלה. ויש סיבה לכל דבר, לכל פעולה. כי בסופו של דבר, מה התכלית של המשחק? זה הניצחון. זה נכון? אז הקדוש ברוך הוא יודע לכוון. אנחנו לא תמיד מבינים מה יהיה הצד הבא. מה הוא יעשה? הצד שכנגד, או הצד ההוא. נכון? אבל הקדוש ברוך הוא מכוון את הכל מלמעלה. זה התמונה הגדולה. אבל הוא מוסיף הפסוק, כל פועל השם למנהו וגם רשע ליום רעה. אז הוא אומר, הפירוש פה, לפי הבעל התניא, רומז פה שגם רשע, שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, שנתן לו את היכולת להילחם נגדו, גם זה ליום רעה. הוא הופך את הרעה ליום, לאור. גם הוא יכול לעשות משהו טוב. גם הוא מסוגל להתגבר על הרשעות שלו ולעשות מזה נחת רוח לשם, על ידי שהוא דוחה, אם הוא דוחה, את המחשבות שלו, את המעשים הלא טובים שלו. ואז כמובן כשהוא דוחה את הרע, התקפיה סתרה אחריו ומתגדלת כבוד השם למעלה. תראו לעצמכם אחד שהיה חילוני ועשה הרבה בעוונות וחוזר בתשובה. אתם יודעים איזה נחת רוח יש להשם מזה? ואז אתם חושבים שהסתרה אחרה שותקת? לא, היא רודפת אחריו. מה, איבדתי פה לקוח חשוב מאוד, כי הוא היה חוטה ומחתי אחרים עם הסרטים שלו, אתם יודעים למי אני מתכוון. לא צריך להגיד, כן. הוא היה, כן, הוא יודע מה שהוא עשה, הוא מצטער על זה. אני חושב שהוא אומר שהוא שרף את הסרטים שלו. כן, זה כואב לו הלב, עכשיו הוא מבין מה הוא עשה. לא, הוא מבין מה שהוא עשה, אבל אתם יודעים איזה שכר יש לו? כי הוא מעצמו. לא הכריחו אותו, לא עשו לו שטיפת מוח, הוא מעצמו. עזב את הכל, אימפריה. הוא גם היה מהשם. כן. הוא עשה הכל. אז זהו, אז בזה מתגדל כבוד השם למעלה. אז מה ראינו מכל זה? ראינו שגם לרשע יש תפקיד שבגללו הוא נברא. לא שהוא נולד רשע. אין דבר כזה שאדם נולד רשע, אבל יש לו כל מיני נטיות כאלה וקשיים וכל מיני יצרים. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, זה יהיה התפקיד שלך, זאת העבודה שאתה תעשה, אתה תתאפק, אתה תתגבר, אבל תמיד תלחם. מה נעשה? אבל תמיד תנצח בעזרת השם, אם תרצה. ממשיך אבל התניא שהנחת רוח להשם זה לא רק על ידי ביטול הסתרה אחרה, בהימנע מאיסור, אלא גם בהתר. כלומר, שאנחנו מבטלים את הכוח שלו, מחלישים את הכוח שלו, כשאנחנו נמנעים מאיסור. אבל אין זאת אומרת שזה רק באיסורים. גם בדברים מותרים. מה יכול להיות בדברים מותרים? בוא נגיד, אחד רוצה לאכול, והוא מתגבר על אכילה סתם. הוא אוכל בלי כוונה. יש כאלה שאוכלים עם כוונה. לא אוהב. לא, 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 אני לא הגעתי, זה משהו אחר. לאכול עם כוונה, זה האדם אוכל כדי שאני אהיה בריא, שאני אוכל לעבוד את השם. זה לאכול עם כוונה. לא רק למלות את הבטן. נכון? לאכול עם הכוונה רצויה. אז אדם יכול לפעמים להתגבר שהאכילה שלו לא תהיה ללא כוונה, אלא תהיה עם כוונה. הוא יכול, אם הוא רוצה. הוא חושב לאכול פעם רק לעבודת השם. כל זה, הוא מוסיף כל זה, אפילו זה רק לרגע. הוא סך הכל כיוון באותו רגע שהוא אכל. באותו רגע, אבל הוא ניצח את היצר. הוא זובח את יצרו אפילו לשעה קלה, זה נחשב לדבר גדול מאוד. סך הכל, מה הוא עשה? הוא הכניס כוונה טובה לדבר שהוא עומד לעשות. אני עומד לאכול, אני עומד לישון. אבל למה אני עושה את זה? אני עושה את זה כי אני רוצה שיהיה לי כוחות לעבוד את השם, להתפלל, לקום מחר בבוקר, אני הולך לישון, שיהיה לי כוח לקום. אז אם הוא חושב ככה, אז המחשבה הטהורה הזאת עוזרת לו באיזשהו מקום. והיא מחלישה את הקשר שהיה לו פעם עם היצרה. הוא מתנתק ממנה, כי הוא מתחיל לחשוב דברים טהורים, דברים טובים. אז הוא אומר, כל פעם, כל רגע שאדם זובח את יצרו, אפילו זה לשעה קלה, ומתכוון לכופף את הסתרה האחרה שבחלל השמאלי, זה יכול לעזור לו הרבה מאוד. דוגמה הוא נותן לנו פה ממה שמובע בגמרא, זה שדוחה את האוכל, שעת האוכל. כתוב בגמרא שאנשים רגילים
אוכלים נגיד בשעה רביעית, והוא דוחה ארוחת בוקר לשעה שישית, אמצע יום, והוא לומד תורה בינתיים. והוא עשה את זה בכוונה, כדי לא מיד לאכול. כי אדם בא לו לאכול, הוא רעב, הוא קם בבוקר, הוא לא אכל, הוא רוצה דבר ראשון, רוצה לאכול, או רוצה את הקפה שלו. אז הוא דוחה את זה בכוונה, והולך ללמוד עוד שעתיים. הוא התגבר, התגבר על התאווה שלו, לאכילה. אז הוא מביא את הגמרא שהתלמידי החכמים היו מרעיבים את עצמם שתי שעות בשביל הכוונה הזאת, כדי לא לאכול סתם בגלל שבא להם לאכול, כי הם רעבים. היו דוחים את זה והיו בינתיים לומדים, גם אם הם היו לומדים לאחר האוכל, לא משנה. בכל זאת, עם כל זה, היו דוחים את האוכל בכוונה, כדי שזה לא יהיה, זאת לא תהיה הסיבה למה הם אוכלים. הם אוכלים בגלל שרוצים שיהיה להם כוח לעבוד את השם. בינתיים נדחה את זה, נלמד קצת, נגיד תהילים, ואז נחזור לאכול. אותו דבר עם אחד שבולם את פי ואומר, ונדבר מענייני העולם שליבו מתאווה להם. יש אנשים שמאוד מאוד מתלהבים לדבר על פוליטיקה. מאוד רוצים to speak their mind, אומרים באנגלית. נכון? להביע את הדעה שלהם. יש להם מה להגיד על כל דבר. במיוחד אם הנושא הוא עסיסי מאוד. וישנה פה איזו קבוצה גדולה. פרלמנטים. כן, כל אחד רוצה להשמיע. השמיעיני את קולך. כן. והוא מתאפק. לא, אני הפעם לא אגיד כלום. עכשיו, לא מדובר פה על לשון הרע, דברים אסורים, אפילו דברים מותרים. אין בזה שום, זה רק דברים של שטויות, של דברים בטלים, פוליטיקה. מענייני העולם, הוא אומר, שליבו מתאווה לדבר, אבל הוא מתאפק, הוא אומר, לא, אני לא אגיד, אני לא אדבר, אני לא אכנס לזה. או כל מיני הרהורי מחשבות שיש לו, אפילו מעט מזהר, כל פעם שהוא עוצר את עצמו, הוא מתאפק, והוא לא אומר, לא עושה, אז הוא מקופף את הסתרה אחרה למטה, וזה עושה נחת רוח גדול למעלה. ועל ידי זה שהאדם עושה את זה באופן קבוע, הוא מגדיל את כבוד השם למעלה הרבה. אנחנו לא רואים את זה, אבל כל פעם שיהודי עונה אמן, כל פעם שיהודי מברך ברכה, הוא לא רואה מה שנעשה למעלה. אבל ישנם מלאכים שמקבלים את הברכות, ישנם מלאכים שמקבלים את התפילות. ואם התפילה היא ראויה, כמו שצריך להיות, אז היא עושה רושם, לוקחים אותה, משבחים אותה. אם זה סתם אמר מילה פה, זרק מינים, אז זה לא הולך לשום מקום. אומר השם, מה אתה עושה לי פה טובות? אתה זורק מילים, מה אתה מדבר איתי או לא? סתם לזרוק מילים ולרוץ לעבודה, זה לא תפילה. אחד שבאמת מתעכב ומתפלל בכוונה ובוכה ובאמת שופך את הלב, זה עושה רושם אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא יודע שהבן אדם הזה הוא כן, הוא אמיתי. הוא אומר את מה שאומר ברצינות. זה הבדל עצום. יש לזה יותר קדושה. תארו לעצמכם עם אותו אחד שהתפלל גם הלך למקווה קודם. זה מוסיף. אנחנו לא רואים את זה. אבל כך זה תואר בזוהר ובקבלה. שהדברים האלה עושים רושם למעלה, כי הם מגדילים את כבוד השם, ומקופפים ומחלישים את הסתרה אחרה פה למטה. ומהקדושה הזאת נמשכת עליו קדושה עליונה. עד עכשיו דיברנו על הרושם שזה עושה למעלה, איזה תנחת רוח זה עושה למעלה. בן אדם הזה צריך לסמוך. הוא בינוני, זה התפקיד שלו, בזה הוא נלחם, והוא מצליח, ברוך השם, לדחות את הרעיון הזה, או להתאפק. אבל אתם יודעים, הוא אומר, יש פה עוד יתרון גדול מאוד, שאף אחד לא חושב על זה אפילו. ככל שהבינוני הזה נלחם ומנצח, אפילו אם זה מעט כל פעם, זה מוסיף קדושה עליו מלמעלה. את הקדושה הזו שמתוספת עליו, היא עוזרת לו, היא זאת שמסייעת לו בעתיד לעבודת השם. כמו שכתוב, חז"ל אומרים לנו, אדם מקדש את עצמו למטה, מעט. הוא מקדש את עצמו מעט למטה, מקדשים אותו הרבה למעלה. אחד שרוצה, עוזרים לו. מי שבאמת רוצה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מתפלל, תעזור לי, לא שאני ארוויח בלוטו. כי בשביל זה צריך זכויות, ויכול להיות שזה יקלקל לו לאדם את החיים שלו. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לאדם כל מה שהוא רוצה. אבל אם זה דבר רוחני, השם, עזור לי שאני אוכל לקיים את המצווה. עזור לי שאני אוכל להשיג אתרוג יפה השנה. שאני אוכל לבנות סוכה כמו שצריך. שאני אוכל להכין שבת כמו שצריך, ולא להסתפק בסרדינים. רוצה משהו קצת יותר מפואר. תעזור לי, השם, בדברים רוחניים. שאני אוכל לקיים את המצוות בצורה יותר מעודרת. זה דברים רוחניים, וזה עוזרים לו לאדם מלמעלה.
כן, למה לא? אם באמת האדם מבקש את זה, הוא ישתדל אחרי זה. אז לכן כל פעם שהוא מנצח את היצר, נתוסף לו פה קדושה, קדושה עליונה שעוזרת לו בהמשך חייו לעבודת השם. וזה חוץ מהמצווה שהוא מקיים. איזה מצווה הוא מקיים? והתקדישתם. התקדישתם, תהיו קדושים. במה להיות קדושים? מהדבר האסור? לא, קדושים בדבר שמותר לך. אדם יכול להתקדש כמובן על ידי זה שהוא מתרחק מכל הדברים, כל מה שנאסר לו בתורה. הוא מתאר את עצמו, הוא מתקדש, אבל עיקר הקדושה זה במה שמותר לך. אדם יכול להפריז, יכול לאכול הרבה. זה לא מביא לו קדושה. זה רק, חוץ מזה שהוא משמין, זה לא, חוץ מזה, חוץ מהמחלות. זה תאוות. הוא מגביר, נותן בנזין, דלק, לתאוות שלו. תתרגל לכל פחות, שלא תהיה תאב לכך. ואדם לא מבין שמבחינה רוחנית, ככל שהוא שולט על התאוות, אז הוא גם כן מגביר את כוח הקדושה. לכן התורה אומרת לנו, והתקדישתם, תשאפו להיות קדושים, על ידי מה? על ידי שתימנעו, ומנעו את עצמכם מהדברים המותרים לכם. לא להגזים. עשו עצמכם קדושים. אבל גם אם הבן אדם הזה הוא בינוני, הוא ממשיך ללחם עם היצר הרע, ולכן הוא לא נבדל, הוא אומר לא נבדל, הכוונה לא נפרד, ולא מתרחק לגמרי מהסתרה אחרה, הוא עדיין נאבק, אז איך הוא יכול לקיים בהתקדישתם? כל פעם שהוא עושה מעשה, להתאפק, ומוסיף על עצמו קדושה, אז הוא מקיים בהתקדישתם, ואז ברגע שהוא מקיים בהתקדישתם, במשך הזמן מה יהיה? המשך הפסוק, וייתם קדושים. כי הוא יקבל את הסיוע מלמעלה, שיעזרו לו בעבודת השם מכל הקדושה שהוא קיבל מלמעלה. אז לכן, גם אדם כזה, הוא מסיים את הפרק, גם אדם כזה שלא לגמרי נפרד מהסתרה האחרה, הוא נלחם איתה, הוא נפגש איתה מדי פעם, הוא חושב עליה אפילו, יש לו כל מיני מחשבות זדוניות, מחשבות לא טובות, אבל הוא מתאפק, והיא עדיין בתוקפה, הוא אומר, עדיין חזקה, ומנסה להפיל אותו, אבל הוא כובש את יצרו, מקדש את עצמו, אף אפי שהוא עדיין לא קדוש לגמרי. היא עדיין רודפת אחריו. לא, בסופו של דבר, מרוב זה שהוא עצר את עצמו, אז בא לו אקסטרה קדושה מלמעלה, לסייע לו, לעזור לו בעבודת השם, ואז הוא יוכל במשך הזמן כן להיות קדוש, כן להיות קדוש, ולגמרי מובדל מהסתרה אחרה. זה קורה לא יום אחד, ולא בשבוע אחד, לא בשנה אחת. זה עבודה לכל החיים, ויכול להיות, אומר הבעל התניא בפרק הזה, שהאדם הזה בא לעולם בשביל זה. הוא נלחם עם זה. כמובן שישנו עוד תפקיד אחר, יש לו מצוות לקיים, יכול להיות שיש לו משהו לתקן מהגלגול הקודם, בוודאי. אבל יכול להיות שחלק גדול מהתפקיד שלו זה, תעשה טובה. תעשה עבודה טובה רק בתחום הזה. תכבוש את היצר. יהיה לי נחת רוח גדול מזה. ואתם יודעים שלפעמים הנחת רוח של הבינוני הזה יותר חשוב מהצדיק. כי מה כתוב? הלא כתוב שבעלי תשובה במקום הרבה יותר גבוה מהצדיקים. לא הצדיקים הגמורים, צדיק רגיל. כי הוא גדל צדיק, נולד עם זה, התרגל לזה, לא נלחם כל כך. אחד שהיה תמה, אחד שהיה בבור תחתית ועלה בכוחות עצמו, עזב את זה, אז כל הכבוד לו. הוא עשה דבר שהצדיק אף פעם לא יעשה. אז מה לך להיות עצוב? ושזה צריך לסמוך. בתנאי, כמובן, שאתה מסיח את דעתך כל הזמן, מתגבר על היצר, דוחה אותו, זה השכר, זה המתאמים שהבינוני עושה לקדוש ברוך הוא. ועל ידי זה שהוא מנצח כל פעם ומחליש את הסתרה האחרה, לא רק שהוא מגדיל את כבוד השם למעלה, הוא גם מוסיף קדושה על עצמו. ועל ידי שהוא מקדיש, הוא מוסיף קדושה על עצמו, לאט לאט הוא מתרחק מזה, מהתומה ומהסתרה האחרה, ובסופו של דבר, ככל שהוא יתרחק יותר מזה, בסופו של דבר כבר לא תהיה לו תאווה לזה. הוא אומר, משמע אני צריך את זה. הבנתם? אז בהתחלה, התחלת הדרך היא יותר קשה. מאוחר יותר. עדיין יש את היצר. עדיין הוא לא עזב אותו. אבל לפחות הוא כל כך חזק, עם הרבה הרבה קדושה, והרבה הרגלים טובים, שהוא כבר לא רוצה את זה, כבר לא בא לו. שהוא אדיש לזה. חס ושלום, אדישות היא לא טובה. אסור לו לאדם להגיד לה, זה שום דבר, זה לא מפריע לו, זה כן מפריע לך, אתה סך הכל, אתה מתבייש להגיד את זה. אל תהיה אדיש, זה מסוכן. כל המחשבות הן מסוכנות, הן יכולות להפיל את האדם, אדם מתפתה בין אם זה שוחד של כסף, בין אם זה כעס, בין אם זה כל מידה אחרת.
זה העבודה שלכל אדם יש, לעבוד על המידות. צדיקים גמורים כמעט ואין להם את זה, כי הם כבר הפכו את החושך לאור. יש להם תפקיד אחר כבר. כמובן שמדי פעם הם גם צריכים ללחם. זה לא אוטומט, עושה את הדבר אוטומט, לא. זה, גם צדיק צריך לקום בבוקר, לפעמים מפתים אותו, נותנים לו מתנה, דיברנו על מתנות, הוא אומר, לא, אסור לי, יש פה נגיעות, אבל הוא צדיק, אבל הוא מבין לבד, הוא לא צריך ללחם על זה, לחשוב על זה. בינוני, לפעמים צריך לחשוב, רק רגע, הוא נותן לי 100,000 דולר, זה יכול לעזור לי הרבה, הוא עושה חשבון, הוא עושה מצווה, כן, אבל אסור לך, תלוי מה זה כמובן. אז אחד שהוא בינוני לא רואה תמיד, לא רואה תמיד ברור, כי הוא מסונבר, הכסף מסנבר לו את העיניים, למה שזה יסנבר לו את העיניים? כי הוא עדיין נלחם עם היצר. כתוב, אז שוחד יבל נכח חמים יסלב דברי צדיקים. מדובר פה על אנשים שהם עדיין לא ברמה הכי גבוהה של צדקות, ולכן יש פה פיתיון שיכול לפעמים לקלקל גם את האדם הטוב, האדם יכול ליפול, אבל ככל שהוא מתקדש, ככל שהוא מוסיף קדושה על עצמו, והוא מחריש את הסתרה אחרה, לאט לאט היא עוזבת אותו. ואז היא כבר לא מפריעה לו, ואז אין לו חשק לזה יותר. וזה מה שהתורה מבטיחה לנו. והתקדישתם ואיתם קדושים. כלומר, אתם רק תעבדו על הכיוון של להוסיף קדושה, ובסופו של דבר אני אעזור לכם מלמעלה שאתם גם כן תהיו קדושים. תודה.